היי חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום מי הסלבס הרווקים והנחשקים שמצאנו משוטטים בטינדר, וגם מה הסיפור מאחורי השיר שהוציא איתי לוי כל כך מהר אחרי הפרידה. פתיח ומתחילים. היי חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור, והיוש גם למנחה האחרונה שלנו לשנת 2019, נועה כהן, מה קורה איתך? היפה מכולן. נו, נפתחנו דודי, איזה יופי. נפתחנו, גלענו ומצאנו נועה. נכון, מאוד, האצבע של ירדן יצא לחופשה, אז אני נכנסתי לגלול במקומה עד התוכנית הבאה. אם אתה מעוניין לשמוע מה אני גללתי, רגע, חכי, קודם כל יש לנו מתנה שווה במיוחד לחלק לצופים שלנו. זה ייבוש דפק. לרגע, נועה, אנחנו מחלקים 5 כרטיסים זוגיים למחזמר, כמו גדולים בכיכובם של עומר חזן וקים אור אזולאי, וגם שימי לב, כניסה למאחורי הקלעים. עם כל הכוכבים הכי שווים. וואלה שווה. לגמרי, וכל מה שאתם צריכים לעשות כדי לזכות, זה להירשם לערוץ ולכתוב לנו בתגובות עם מי בא לכם להגיע להופעה ולמה. אני אשמח ללכת להופעה עם גל זהבי, הנמסיס שלי מקבינט הלרלרנים, אבל קודם בוא תראה מה גללתי ומצאתי. טוב, דודי? ככה. האם אתה זוכר שבזמן שבן אל תבורי ואורטל עמר היו בקאסח, היה איזה עניין שהם לא חוסמים את הוויג' של טאף פרינס? ברור, הם עדיין לא חוסמים את הוויג'. או, האם אתה זוכר שבן אל דרש מניקול ריידמן גם שתסיר סטוריס שחוסמים את הבן שלו עם אורטל, ואחר כך הוא גם שמועות על עירובים של עורכי דין וכל מיני דברים ברור, כאלה? ברור, ברור, אני יכול לסרטט לך בכיף את מפת הערבים של בן אל ואורטל, אבל כאן את חותרת. אז אחרי שנתתי את כל הרקע הזה, שים לב לתמונה הבאה ותגיד לי מה חשוד בה. מה אני רואה פה? פוסט של אביבה תבורי עם בן אל? טוב, גולל ומוצא מקצועי אתה כבר לא תהיה. בוא תנסה להסתכל רגע מה אתה רואה על צג הפלאפון של בן אל, תעשה זומין. יואו, אלם, זה יורש העצר על שומר המסך שלו. נכון מאוד, מלא ניקול ריידמן, אבל הסבתא בעצמה של טאב פרינס שככה התפלק רשלנו. יואו, ותגידי, לא מחקה את התמונה? כנראה שעכשיו שאותר ובן אל בטוב, זה... חמסה. כן, כבר פחות רלוונטי להם, אם יראות הילד או לא יראות הילד. יפה, נועלה, תגידי לנו מה עוד גללת ומצאת מושלם? גללתי ומצאתי שהפרוד המאוד טרי של שיר המרגלית טליסמן. שנולד עם השם הכי מבאס בגלקסיה, נראה לי, טל בינון, כאילו. יותר מבאס מנועה כהן לדעתך? אוקיי, לא, אם כן, אז מעולה לי. ככה הוא ממש כאן עכשיו בהופעת בכורה אצלנו בישראל בידור, אבל לא סתם דוד. נו, דברי, אני במתח. מהיום הוא לא רק זמר יוצר ובעליו של השיר ערב רומנטי. אז מה הוא? הוא גם שבר את שיא המהירות והשתקמות מפרידה. טליסמן שלנו הספיק לפתוח פרופיל גם בטינדר וגם באוקיי קיופיד. אני בשוק. ככה מהר? ממש ככה, ובשתי האפליקציות הוא שמר על מסתורין וכתב רק את הגיל שלו ואת האות טף. טוב, בקיצור, מי שרוצה עוד אינפורמציה ורכילות לפני שהיא עושה לו סווייפ, מוזמנת לפנות אליי. ברור, ברור, גללתי ומצאתי כבר הכל, תסמסו לי. אגב, הוא לא הסלב היחיד שנראה לאחרונה משתת באפליקציות היכרויות, קלוט את אסף אבידן שפתח פרופיל בבמבל. מה זה במבל? בוקר אור דוד, השנה 2020, זו אפליקציה שהיא תכלס כמו טינדר, אבל שרק לנשים מותר ליזום בשיחה. וואו, אהבתי, פמיניסטי. פמיניזם, כמוך. יפה, כן, ממש כמוני. אז אסף אבידן בניגוד לטליסמן לא חסך במילים וכתב שהוא במקור מישראל, אבל לאחרונה קנה בית באיטליה. וואו, גם זמר וגם איש נדלן. אוהב מוזיקה, חיות, מיתולוגיה, סרטים ישנים, ובקיצור, חברות, מה שטוב לדר זזובסקי, טוב גם לכן, ladies, אז אל תתביישו. מהמם, יפה, נועלה, תגידי מה עוד גלל ומצאת לנו? אז בניגוד לירדן, אני גם גוללת ומוצאת בטיקטוק. די, נו, אני בהלם, אני אוהבת את התחרותיות הזאת. אלא מה? ככה, אני התקלתי בסרטון הזה של דין מרושניקו, מאחורי הקלעים של צילומי תאגד. אומייגאד, זה עם דניאל ליטמן ובן לולו. נכון, לא סתם עם פציעת ירי בראש. יואו, בוא'נה, יש מצב שהורגים לנו את בן לולו בתחילת העונה השנייה? לזה אין לי תשובה, אבל זה נראה די סופני מפה. טוב, מסקרן, אבל תודה רבה לך שגלל ומצאת מושלם פלוס פלוס, נועה. אוי, זה כל מה שרציתי לשמוע. ועכשיו לאייטם הבא שלנו, אז אמרת ויוצרת המבטיחה הודיה אזולאי, שברה את הרשת עם שיר הבכורה שלה, האהבה שלנו. וקליט מהמם שצולם באוקראינה. לגמרי, אז רומי גיאור שלנו הלכה לפגוש אותה לראיון בנושא אהבה. בואו נראה. אז היי יש חברים, אני פה בחנות הקונספט של House of Marley, אם לא אחרת מאשר הודיה, הזמרת והיוצרת. מה, הודיה כמו ביונסה, כמו מדונה, מה קורה? בסדר, ממש חמש. את פרצת לתודעה שלנו עם הקליפ שלך, שהגיע ל-400,000 צפיות. עוד שירים בדרך? כן. עוד סינגלים? הפקה של גיא ויעל. אוטוטו, זה בדרך אליכם. בגלל שאת רוצאת שיר האהבה שלנו, אנחנו הולכים להתקיל אותך בשאלון האהבה המהיר. המטרה שלך היא לענות לנו על כמה שיותר שאלות בכמה שפחות זמן. מוכנה? מה צריך לעשות מי שבעניין שלך? לפנות אליי, נראה לי. איזה תכונה בחיית משנה? עקשנות אולי. להפך, עקשנות זה מצוין, גם אני עקשני. תלוי. מה התכונה שאת הכי אוהבת בעצמך? רצינות. מה הכי חשוב לך בבן זוג? שיהיה מתחשב, מאמין, תומך. מה הדבר הקטן שיכול לחרפן אותך אצל אנשים? שלא מקשיבים לי. מתי בפעם האחרונה נשבר לך הלב? לפני חודשיים. תרי! מיי גאד! מתי בפעם האחרונה שברת למישהו את הלב? אני לא יודעת. מה השיר האהוב עלייך? אמינם סטן. מי המוזיקאי הישראלי האהוב עלייך? קשה.
נראה לי דן רייכל. הסדרה שהכי אהבת לאחרונה? חברים, התחלתי הרגע לראות. פרנד, רק עכשיו? ומי את מקנה? חברה שהיא ממש ממש דתייה, ואני קצת מקנה בה. שהיא דתייה? כן. את בקטע? כן. מהו הדייט האידיאלי מבחינתך? בית, נטפליקס ופיצה. מתי היית אהבת בפעם הראשונה? גיל 14. אוף, מוקדם. כן. זה היה בן זוג? זה היה חבר של אחי, זה היה בשושו. טוב, אחר כך נדבר על זה. טיפוס של יום או של לילה? לילה, רק לילה. טיפוס של קיץ או חורף? חורף. סטטיק או בנאל? סטטיק. מה יותר כיף, זוגיות או רווקות? זוגיות. אוקיי, ובזה סיימנו. בגלל שאת זמרת ואת יוצרת, אני החלטתי להפתיע אותך. אוי לא. ולתת לך לשמוע באוזניות כמה שירים ברוורס, שאת תצטרכי להגיד לנו מהם. הנה האוזניה. והתחלתי. וואט? זה מוכר לך? אני לא שומעת פה קול של בן אדם אפילו. אוקיי, אני משמיעה לך עוד כמה שניות. רגע, רגע, איתי לוי? לא. עומר אדם. איזה שיר? שני משוגעים. שני משוגעים! יפה! אני ממשיכה לשיר הבא. קצת יותר קשה. יובל דיין, לא? לא. זה נשמע כמו שיר ברוסית ככה. כן, אוקיי, אז אני אגלה לך זה. איך אפשר שלא להתאהב בך? גיא ואל, ביי לדבר. חן, כן! התרגשתי. תהיית את זה מהר בטירוף. זה גיא ואל, הגזמת. טוב, זה גיא ואל, הגזמתי, אה? ולשיר האחרון. זאת אני? זאת את, ברור שזאת את! כמה זה משוגע, ככה זה עושה לי טוב. לקח לך יותר זמן לזהות את עצמך מגיא ויעל. תודה רבה שהייתי טיפו עוד היה, את מקסימה, את מהממת, וענית לנו אש! אז בואי נחזיר את השידור לדוד. חזרה אליך, דוד. תודה רבה, ובהצלחה להודיה עם הסינגל החדש שלה, ואם אתם רוצים לשמוע אותו, אז כאן למטה בדיסקריפשן שלנו יש את הלינק לקליפ. ועכשיו, בואו נגיד שלום לקבינט על הרלרנים הצהובים שלנו. שלום. רומי גיור, נועה כהן, שלום שחררת. אני ככה תופסת אותך. אנ זיוי, ומי שאחראי להרבה מהלהיטים של אייל גולן, אגם בוחבוט ועדן בן זקן, ועוד ועוד ועוד, הכותב המפיק אופיר כהן. כבוד כולם. כבוד. ממש כבוד. אז חברים, אני מזכיר את החוקים, יש לנו שלושה נושאים ודקה וחצי בלבד עד הבאזר, אז תהיו ממושמעים כולכם. בואו נתחיל מהנושא הראשון שלנו בשבוע שעבר. יצא השיר לקחת את המפתחות של איתי לוי בתזמון, איך לומר, מתוזמן מדי, כי השיר שלו שמדבר על פרידה יצא שבועיים בדיוק אחרי שהתחילו לשמועות על פרידה מארוסתו הדר חיון. ראיתם אותו? שמעתם את הקליפ? אני לא הבנתי איך הוא הספיק לצלם כבר קליפ שהוא מדוכדך באוטו עם כל הפסטיגה. אגב, אפשר לראות שהקליפ צולם בחלקו מחוץ למרכז הקונגרסים בחיפה, איפה שאיתי והפסטיגה הופיעו, כלומר ממש הפיקו את השיר במהירות בזה. כן. אבל השאלה שלי, והיא מופנית בעיקר לאופיר, שמכיר את אחורי הקלעים של התעשייה, עד כמה לדעתך הוצאת השיר הזאת מתוזמנת לפרידה של איתי והדר, ואיך זה עובד? מה, נפרדים ומתקשרים לדולב ופן ו... אתה יודע, פשוט אומרים... קודם כל, שיר מצוין. קודם כל, באמת שיר מצוין. נכון, שיר מעולה. שיר ממש. שיר באמת מהמם, אני חושב באמת אחד היפים שלו, אבל קשה לי להאמין, כאחד שמכיר את איתי מתחילת דרכו, הוא שבוע שלם במקום הראשון בחמים ביוטיוב, השיר שלו. נכון, הישג מהמם. אחלה שיר. באמת שיר מצוין, אבל... אולי בגלל ארוסתו לשעבר, אבל לא? תראה, כאחד שכתב... כתב סיטואציות מאוד מאוד דומות, לצורך העניין אייל גולן, שנייה לפני שהמלך נפרדו. כתבתי לו, תהיה בכל מקום. וואו, זה אני זוכרת ששמעתי את השיר הזה ואמרתי, זה כאילו... והשיר מדבר, בדיוק, מדבר על פרידה. רגע, אז אתה חושב שאיתי לוי למשל הוציא את זה? זה היה צירוף מקרים? רגע, יש לי שאלה. אני רוצה להגיד לכם, זה צירוף מקרים מוחלט. אמנם זה אייל הוציא את השיר בתזמון של פרידה, אבל השיר לא נכתב בעצם לא על רוסלן ולא עליו. רגע, יש לי שאלה, אז אתה חושב שאיתי לוי בתכלס הוציא את השיר הזה, ואין באמת קשר לפרידה שלו מהדר? אין שום קשר. השיר הזה היה קיים אצלו. לדעתי השיר היה קיים. באמת? מה, הוא גם ביטל חתונה? מה, ביטלו חתונה? אני לא מאמין שמישהו יבטל חתונה בשביל להוציא לי. איתי לוי צריך את המינוף? הוא לא צריך. איתי לוי צריך. רגע, אתם לא חושבים שיש פה מינוף? איתי לוי הוא סופרסטאר, הוא לא צריך את האקסטרה מינוף הזה. הוא בפסטיגל, הוא בכוכב הבא, הוא בתור אלנגל בכל הארץ. גם אם באמת היה כאן צירוף מקרים והם כתבו את השיר הזה, הוא בחר בסופו של דבר לקחת אותו. אבל אני חושבת שאין דבר יותר לגיטימי מזה, כי איזה דרך יותר טובה יש
לוותר רגשות מאשר אומנות. אבל העניין הוא נורא שהשיר הזה זה שיר שהוא לא כתב כביכול, את מבינה? מה זה הוא לא כתב? זה שיר, השיר הוא של איתי לוי, איתי לוי מביא את השיר. רגע, רומי, אבל נועה מדברת. הוא מבצע את השיר, דולב ופן כתבו את השיר, הוא בסופו של דבר בחר לבצע אותה, אני מאמינה כי זה התחבר לו באיזשהו מקום למקום האישי שלו. ואני אומרת, וזה הכי לגיטימי בעולם, כי ובסוף גם אי אפשר להתווכח, הוא מקום ראשון בחמים ביוטיוב, והוא שיחק אותה בענק. אני חייבת לשאול את אופיר משהו, ולא אכפת לי מהבאזר. אופיר, האם קורה סיטואציות ומצבים שיוצאים שירים והאומנים לא משתמשים בהם עד שזה באמת מתאים לטיימינג שלהם? וואו. כן, כן קורה שאומנים מקליטים שירים, או שהם שומרים שירים. אבל אני לא מאמין שמישהו שיש לו ביד איזשהו להיט, שיר שהוא ממש טוב, ויגיד, אוקיי, אני אחכה לסיטואציה מסוימת שתקרה לי בחיים כדי להוציא את זה. בואו נעבור לנושא הבא שלנו. בשבוע שעבר פורסמה באולפן שישי כתבה למוזיקאי דניס לויד, שכולכם מכירים, רק שלא כולכם ידעתם שהוא ישראלי. אני ידעת, מתכוון ניר טיבור? בדיוק, דניס לויד זה רק שם במה. יפה, רומי, את שולחת טוב. רומי כאילו חברה שלו. בקיצור, הוא חטף בכתבה שהוא ניסה את מזלו בארץ, ולבסוף הצליח דווקא בחול, בגרמניה, בבריטניה, בארצות הברית, והגיע, שימו לב, אתם תהיו בהלם, לרשימת 100 האומנים הכי מושמעים בספוטיפיי, שזה מטורף. ברור, אבל הוא מעולה. וכל זה מהבית שלו ברמת גן, שזה עוד יותר מטורף, בדיוק. וזה המקום לומר שיש עוד מלא דוגמאות למוזיקאים שפורצים דווקא בחול מכל הז'אנרים, כמו להקת אורפנלנד למשל, שעושה מטל אוריינטלי, והשתתפה לאחרונה גם במשחקי השף, אז אמרת רוני אלטר. גם באמת עושה מוזיקה אלקטרונית שמאוד מאוד הצליחה במזרח הרחוק. בדיוק, אז תגידו, למה הם חומקים לנו מתחת לרדאר? האם זו האנגלית, השפה האנגלית, או שיש ז'אנרים שפשוט לא זוכים לפרגון פה? יש עניין של מזל. אני חושבת. אני לאו דווקא. בכתבה של דניס הוא מספר שהוא הוציא את השיר Nevermind, והוא נכנס להשמעות בספוטיפיי, ורק אז הוא הבין עד כמה השיר הזה נהיה. למה בישראל לדעתך הלהיט הזה לא היה עובד? הוא עכשיו עובד, לא, עכשיו הוא עובד כי הוא כבר התפוצץ בחול. אבל תסתכל עליו, כאשר אתה לא רואה הרבה אומנים ישראלים שפורצים בישראל כשהם שרים באנגלית. זה קטע. העם שלנו עם קטן, אנחנו אוהבים את החם, את המזרחי, את החפלה, את העומר אדם, את איתי לוי, את השמח. אבל בסוף אנחנו גם סוגדים לאלה שהם מגיעים להישגים. חד משמעית, כי הם עושים לנו כבוד משמי. אני בגדול, אני שומעת מוזיקה כזאת בעיקר, אבל אני יכולה להגיד שמאוד קשה לפרוץ בארץ באנגלית. אנשים רגילים לאיזשהו משהו מסוים. כן, הז'אנר נכון. החם, המזרחי, השמח, ה-DNA שלנו זה. ה-DNA שלנו, קודם כל מוזיקה ישראלית. אנחנו, זה השפה שלנו. חד משמעית. זה מה שאנחנו שומעים. מי שמחפש לרצות את הקהל בחול, אז זהו, אני חושב שהוא לוקח בחשבון שפה כאילו, יש המון אנשים, יש המון מוזיקאים שאומרים, מדינת ישראל אולי קצת קטנה עליי, או שהם חולמים בגדול, או שהמוזיקה שלהם לא מתאימה. ולמשל, זה לא בזה אותך שבישראל נגיד אין ממש ספקטרום רחב של סגנונות מוזיקה, נגיד? דווקא אני חושב שהיום, להבדיל ממה שהיה לפני 20 ו-30 שנה, אני חושב שהשארנו קו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הפופ והרוק מאז הוא היה מאוד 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 ברור, אם זה משינה ואם זה כל הלהקות באותה תקופה, אז היה מאוד מאוד ברור עם סאונד מסוים ואביב גפן וגיטרות ודיסטורשנים, ולעומת זו המזרחית הייתה מאוד ארדקור עם סטייל יהודה קיסר וכאלה. היום כשאתה שומע את המוזיקה של איתי לוי, וכמו שאתה אומר אייל גולן ועומר אדם, או השירים האחרונים שעשיתי למשיקול, זה מאוד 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 אוניברסלי. זאת אומרת, אם אני עושה מיוט אל הזמר, אתה יכול בכיף לקחת זמר לא עזיב ולהלביש אותו על הפליי. בכך לצורך העניין, איפה כל החברות שלך? אבל אתה, לעיתים שאתה כותב הם כן מזוהים עם ז'אנר מסוים. לאו דווקא. אוקיי, ולנושא האחרון והבוער שלנו להיום, ישראל יוצאת בפעם השלישית בתוך שנה לבחירות. חמור מאוד. בפעמיים האחרונות ראינו לא מעט סלבס קוראים לעוקבים שלהם לצאת ולהצביע, אבל בתכל'ס זו קריאה די פרווה, כי את העמדות הפוליטיות שלהם הם לא חשפו כרגיל. למרות שטיילור מלקוב חשפה שהיא הולכת להצביע לבני גנץ, לא יודעת איך, כי אין לה זכות הצבעה. אבל הפעם, עם ההכרזה על בחירות... אבל היא לקחה את הסיכון. לגמרי. עם ההכרזה על בחירות שלישיות, הסלבס מתחילים להתעורר הפעם. שלום מיכאל שבילי וציון ברוך ממה קשור, העלו פוסט וכתבו, בושה, האגו של הפוליטיקאים יגמור את כולנו, ומנחה הטלוויזיה אברי גלעד הוסיף, ופרסם טור זוהם, בו הוא קורא, לא פחות ולא יותר, להחרמת הבחירות. בסדר, אף אחד לא מרוצה מהבחירות האלה, אף אחד לא רוצה לזרוק עוד מיליארדים לפח על בחירות שלישיות. יש משהו במה שאת אומרת, מה אתם אומרים? בחירות במרץ הן אלה שיוציאו סוף סוף את הסלבס מאחורי הפרגוד? אני חייבת להגיד לך משהו. בנוגע לסלבס, ואני אקרא להם משפיענים במקרה הזה, כי לכל אחד יש קהל מאוד מאוד גדול של אנשים שעוקבים אחריו. חבר'ה בני 18, שיש להם את זכות ההצבעה הראשונה שלהם,
האם אני עכשיו אעלה לסטורי ויכתוב, אוקיי, אני מצביעה לא או לא? יש מצב שאני אעטה את דעתם של אנשים, וזה לא בסדר, יש סיבה שבמדינה שלנו מצביעים מאחורי פרגוד. זה נכון, זה עצם זה שהבחירות הסלבים והמשפיענים, יש גם סיבה שהסלבריטאים והמשפיענים לא מציגים את הדעה שלהם לעיני כל, ולדעתי זה מפחד. זה לא רק מפחד, אני יכולה להגיד לך, זה לא רק מפחד. נגיד כל סלב, כל משפיען, זמר, הם לא מפחדים על הכיס שלהם בעינייך? נגיד את, למה את לא מפרסמת? אם היית יכולה לבחור, למה את לא מפרסמת? א', אני חושבת שבעצם זה שהבחירות הן במהותן חשאיות, רק מראה את הלגיטימציה בזה שזה יישאר חשאי. לגמרי, אבל יש לך דעה. ובלי קשר, אני אומרת, נגיד על משפיענים וכו וכו ויוצרים. אבל למה זה שאת נגיד טבעונית או צמחונית, אין לך בעיה לפרסם? כי אני חושבת שזה... זה מי שאת, זה אורח החיים שלך, זה הדעות שלך. זה מה שאני אומרת. אז למה את זה את מסתירה, נגיד? כי אני חושבת שזה אמת שהיא מוסרית, אבל אתה לא יכול לקבוע מה מוסרי עבור אנשים אחרים, בייחוד בפוליטיקה, כי אין אמת אחת נכונה. תשובה מהממת. אגב, אני חושב שיש הבדל בין לקבוע דעה למי אתה בוחר, לבין כן להעיר את העם ולהגיד צאו להצביע. אני חושב שזה כן חשוב לצאת להצביע. אני חשוב שבכלל כל האומנים כן יתנו את כולם להגיד להם קומו בבוקר. וגם חשוב כשבאים למצב כזה, כן, חשוב גם אני חושבת שהבעייתיות בדבר הזה זה שיש קהל מאוד נרחב, פלח שוק מאוד נרחב של אנשים שהם מתנדנדים, הם לא יודעים בכלל. הבני 18 שרואים לרוב יוטיוב וכאלה, הם לא קשורים לפוליטיקה, ודעה של מוביל דעה יכולה מאוד מאוד להשאיר. זה בדיוק מה שאמרתי. זה בעיה באמת. אני אומרת, נגיד יוצרים, נגיד אומנים, נגיד האנשים שאתה כותב להם שירים, למה שהם יפרסמו את דעתם הפוליטית, שאין קשר בין פוליטיקה לאומנות, וזה יכול להשפיע על דעת הקהל, ומה שהם חושבים על האומנות שלהם. אני חושב, קודם כל, דעתי האישית שלא מערבבים פוליטיקה עם אומנות, זה דבר גרוע. לי באופן אישי היה, אני גדלתי על כל מיני אומנים מסוימים, שבאמת ראיתי אותם איזה סוג של משהו מאוד מאוד טהור, וברגע שהם התחילו להתעסק בפוליטיקה יותר מדי, משהו נעלם, כל הקסם הזה נעלם וזה השחית. כלומר, האומנים הבכירים, אז אמרים הבכירים, אתה חושב שהם קצת מפחדים על המקום שלהם? קודם כל, אני חושב שהם לא רוצים להביע דעתם גם, כי מה לעשות, אנחנו מדינה מאוד מאוד קטנה. לא, אבל בואו נסכם את זה בזה, שכל מי שיכול להצביע, שיגש להצביע בבחירות הקרובות, זה מאוד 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 חשוב. כן, יש עוד כמה חודשים לרלרנים, נעמתם לי מאוד. תודה רבה לנועה כהן, אנזי ורומי גיאור, וכמובן לאופיר כהן, האורס, שהתארח אצלנו כאן היום. תודה, אופיר. בעוד שבוע בדיוק, ביום חמישי הראשון של שנת 2020, חברים. יס, אחרי שנפרסם את נבחרי השנה שלנו, דוד. בדיוק, אז אל תפספסו את זה, ואל תשכחו בינתיים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון ולהשתתף בתחרות. תגידו ביי אוש, חברים. ביי אוש.